כל אדם והסיפור שלו והמכתוב שלו, רק בדבר אחד הסיפור של בני אדם דומה. אך, אמא, אמא, כמה כוח, כמה רגש, כמה אהבה יש במילה הזו, מילה קטנה שמחזיקה את כל העולם. אז מה הפלא כשאמא נפטרת מן האדם? האדם הופך לספינת געגועים בלב ים, הוא יודע שאף אחד, אף פעם, לא יאהב אותו כמו אמא. ونموت برهم النهار واليالي انا